אז אני אתחיל רגע ממה לשמר. העניין של גמישות החומר, גמישות המקצוע שאנחנו לומדים, המרצים נאלצו להתאים את עצמם לסביבה שבה הם נמצאים כרגע. זה משהו שדורשים מאיתנו כאנשי חינוך עתידיים כל הזמן לעשות, בין אם זה בגיל הרך, בין אם זה ביסודי. אנחנו צריכים לגרום לתלמיד להיות אקטיבי, לגרום לו להיות, להבנות את הידע שלו, ליצור ולחקור, משהו שלא קרה עד עכשיו. הקורונה אילצה את המרצים לגרום לנו לשבת, לחקור לבד, ללמוד את הדברים שמעניינים אותנו מתוך המקצוע, מתוך הדיסציפלינה שלנו. ולמה בעצם סטודנטים העדיפו את זה? כי זה פתח לנו אופקים. אנחנו... יכולה לספר על חוויה קונקרטית, רגע, קורס שהרגשת שעושה את הדבר הזה, שנותן מגוון ומאפשר לך... כן, אז אנחנו באחד הקורסים, זו הייתה סדנה של הוראת קריאה בכיתה הטרוגנית, והיינו צריכים להרכיב שיעור, שהוא שיעור בקריאה לכיתה רגילה, שמערבת בה גם לקויי למידה. איזה לקויות? מה התלמידים? זה לבחירתנו. אז התעסקתי בלקויות שמעניינות אותי, בדברים שמעניינים אותי, התעסקתי בתלמיד שהוא תלמיד תקשורתי, בתוך כיתה רגילה, כי זה מה שעניין אותי. וכל העבודות נראו אחרת. אם היינו בכיתה לומדות, כנראה שהיו אומרים לנו, זו הכיתה, כיתה הטרוגנית, לקויי למידה של קריאה, וזהו. וזה מה ש... וכל העבודות היו נראות כנראה אותו דבר. פה היה באמת איזשהו חופש ביטוי שהיה מאוד מאוד חסר, ואם אנחנו רוצים להיות אנשי חינוך טובים יותר, צריך לשמר את זה. בסוף גם התלמידים שלנו מתפתחים, והם גם מצפים לחקור, למרות שאנחנו לפעמים חושבים שהם רק רוצים לשמוע אותנו. אם אני באה ומלמדת על שיר וספרות שקיים בגוגל, אותו סיכום בדיוק, מה אני מחדשת לתלמיד? למה הוא צריך להגיע לבית הספר? ואם אני יודע להשתמש בעידן הדיגיטלי הזה ולהשתמש בטכנולוגיה בשביל ליצור עניין חדש, בשביל שהוא ייצור את הידע שלו, שהוא ישתמש במה שהוא יודע כבר להשתמש, אבל ירחיב את האופקים שלו, אז נשאר רלוונטיים. אמרנו תודה, בקשה או משאלה אחת לשנה הבאה, לפתיחת השנה הבאה, שהקורונה אולי כבר לא תהיה איתנו, אבל המציאות, למדנו דברים, מה היינו מבקשות, מבקשים? יש לי בקשה מאוד קצרה, לא לחזור אחורה. לקחת צעד קדימה, לא לפחד, אנחנו איתכם. לא לפחד מהטכנולוגיה, אנחנו גם דור שיודע כבר להשתמש בטכנולוגיה, אנחנו צריכים את הטכנולוגיה לעתיד, זה חלק מאיתנו, וכדאי לנו להמשיך ולהשתמש בה. אני חושב שהבקשה הכי גדולה זה שנוכל ללמוד מהשנה הזאת, כן לחזור לקמפוס, למדשאות, לשיח הבין אישי, ולדעת להשתמש ולנצל את השנה הזאת, את היתרונות שבה, לטובת ההמשך.